ביתר תל אביב בת ים, ערכת את הפועל עפולה, או אם תרצו, הקלאסיקו הקטן של הכדורגל הישראלי. אילי חג'אג', פותח מבר עם חג'אג', אחד על אחד טוב שלו. שחר שחריש פותח לו, חג'אג', בועד! זה בקורה! כמעט וראינו את עפולה עולה כאן ליתרון, איזו הזדמנות מצוינת! קודם לכן ראינו את הקורה של חג'אג', לפני כן היו שתי החטאות של אייל חן. זהו יפרח, צריך להעביר את הרוחב מהאוויר, וזה הראשון! הפועל עפולה אחת, ביתר תל אביב בת ים, אפס, נאורה יפרח עם בישול נהדר! שם את הכדור על ראשו של אחד החלוצים הלוהטים בליגה הלאומית, שחר הירש! 38 דקות של כדורגל באצטדיון בנס ציונה, הפועל עפולה ביתרון משער של שחר הירש ואולי עכשיו אנחנו נקבל את השוויון הרשקו ורויזמן ליד הכדור, שמש מסמנת לחומה, איפה היא צריכה לעמוד? כיוף. מעמיד חומה של חמישה שחקנים בשחור. אקווה כאמור מחוץ לתחומי המגרש. הרשקו לוקח את הכדור, הכדור הזה בפנים! שווה היה לחכות, שווה היה! שהכדור החופשי הזה ייקח יותר משלוש דקות כדי שהרשקו ימצא את החיבורים לפינה של שריף כיוף. בערונה שעברה הקבוצה הזו הגיעה לפליאוף העליון, הגיעה לחצי גמר גביע המדינה. חג'אג'ימאג בא, הכדור בפנים! הוא ניסה להגביר, אבל הכדור הזה נכנס! אמרנו קודם לכן שהוא רשום על שער, הוא רשום על קורה, והנה מגיע השער שלו, ואיזה שער של אילי חג'אג'. והנה מגיעה לה שריקה, ותראו את החגיגה הזו של שחקני הפועל עפולה. כמה שהם שמחים, כמה שהם מרוצים.